היי כולם, שלום, אני שחר כספי. אני הייתי פה באמת כמה פעמים עם סטודנטים של לומדים מוזיקה, ועכשיו אני ככה פה בפורמט יותר רחב, אז זה נעים מאוד. קצת עליי, אני בן 25, אני גר בתל אביב, אני במקור ירושלמי. אני גדלתי בסצנת הג'אז של ירושלים. אני מוזיקאי בעוונותיי, אני כבר לא יכול להגיד שאני עכשיו עושה מוזיקה, כי די, כבר אי אפשר. ובגדול, מה שאני מתעסק בו היום, אני הקמתי חברה לפני משהו כמו חמש שנים, חברה שנקראת שאפל. אנחנו מתעסקים בפרסום של מ שיווק של מוזיקאים וגם uh, חברות תקליטים ולייבלים. רוב ההתעסקות שלי ביום-יום היא סביב ספוטיפיי, אבל יותר מהצד של היוזר ופחות מהצד של המפרסם. Uh, אני בעצם עובד עם הרבה מוזיקאים וחברות תקליטים, ובעצם אני עוזר להם להגיע לקהל הנכון ולבנות פן בייס, לפנות קהל שבעצם יהיה קהל לויאלי שילווה אותם גם בדיגיטל ואחר כך גם באופליין שיגיע להופעות וכל מיני דברים כאלה. עכשיו, ברמת העיקרון קצת שתבינו תבינו איך אני הגעתי לעולם הזה, אז ב-2015 אני גרתי בניו יורק, וספוטיפיי בדיוק התחילו קמפיין שיווק מטורף שם. אז אני הייתי מהיוזרים הראשונים שככה רצו עם הטלפון לפתוח את האפליקציה, ובאותו רגע אני ממש התאהבתי בפלטפורמה. התחלתי להבין שהיא עושה לי ממש קוסטומיזציה, שהיא עושה לי פרסונליזציה לכל התוכן שאני צורך, היא רואה איזה תכנים אני אוהב לצרוך, מתי, והיא מגלגלת עליי את התוכן לבד. וממש התח והתחלתי ללמוד את כל מה שהפלטפורמה יכולה להציע יותר ברמה של המייצר תוכן. זאת אומרת, מה קורה למוזיקאי כשהוא מעלה את המוזיקה שלו על הפלטפורמה, לאיפה היא מתגלגלת, ואיך אפשר להביא אותה לאוזניים הנכונות. אז אני אספר לכם ככה מה ההתעסקות שלי בזמן האחרון, וגם מה ההתכווננות ל-2023. אני חושב שהאתגר של מוזיקאים עצמאים ולא מעט לייבלים הולך להיות סביב באמת העניין של ייצור תוכן איכותי, תוכן ויזואלי, ולאו דווקא מוזיקלי, ובעצם לעזור לקהל להבין מ איך הוא נשמע מבחינת סאונד, מה, מה הפרסונה שהוא, מה הקווי אישיות שהוא מייצג ובעצם איך לשמר את הקהל הזה ולמשוך אותו איתו להופעות, לסטרימינג וכל מקום כזה או אחר. אז אני אתן לכם דוגמה ככה מהיום-יום שלנו שאני ככה מתעסק בו הרבה בחברה שלנו. הרבה מוזיקאים שמוציאים סינגלים ואלבומים שעובדים איתנו, אגב, שמות מאוד מאוד גדולים, בין אם זה ראפרים הברית, כמו תאידולה סיין ודיסמוק, שעשינו להם קמפיינים שזה בסקאלות של עשרות אלפי דולרים. או להקות של היפסטרים חמודים, מפלורנטין, שעכשיו מוצאים סינגל ראשון. אז הריינג' הוא מאוד מאוד רחב מבחינה מוזיקלית, ואנחנו ניגשים לכל הפלחי האוכלוסייה, גם מבחינת הנישות המוזיקליות, וגם מבחינת מגדרים ומאפיינים דמוגרפיים. אז סתם שתבינו מה ה-work process שאנחנו עושים, אנחנו בגדול מקבלים, אני, אנשים מגיעים אליי שהם כבר סיימו את המאסטר, בין אם זה לאלבום שלהם או בין אם זה לסינגל, ובעצם הם שואלים אותי מה עכשיו? אז אני שולח את כולם עם איזה צ'קליסט הביתה, שזה נראה לי גם צ'קליסט שיכול להיות לכם משמעותי מהיום. הצ'קליסט מתחלק לשלושה שלבים מרכזיים. יש לכם את הקליפים עצמם, שזה התוכן הוויזואלי המלא, שאתם רוצים לייצר איזה נרטיב כלפי חוץ, אתם רוצים לייצר איזה נראות מספיק חזקה, שתעביר את המסר גם ברמה האישיותית וגם ברמה המוזיקלית, שזה נורא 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 חשוב, אבל זה עדיין פיס שלם, באורך של שלוש דקות, ארבע דקות, כל אחד עם האורך שלו. ובעצם אנחנו רוצים להב השלב השני זה בעצם להתחיל להבין מי מתוך הקהל הזה אהב וצרח את הקליפ שלכם שזה אגב נמצא בכל מערכת של אנליטיקות פנימית שיש לכל אחד מאיתנו בין אם זה באינסטגרם או ספוטיפיי או יוטיוב, כל פלטפורמה שאתם מפרסמים את המוזיקה ואז בעצם להבין מי מתוך הקהל יתערב בתוכן ורוצה להמשיך איתכם לעוד צבב לצרוך עוד. עכשיו בחלק השני אני יותר אוהב לחשוף עוד חלק מהאומן עצמו זאת אומרת לייצר תכנים שהם יותר לייב סשנים שמראים קצת מי האומן בביצועים בלייב קצת לקבל יותר אופי, נקרא לזה אותנטי ואמיתי. והחלק השלישי בגדול הוא כל התחום שקשור לרילזים ושורטים, שזה אני בטוח שכולכם מכירים פה. ההתעסקות שלי בשנתיים האחרונות היא בעיקר סביב טיק טוק ואינסטגרם רילס ופייסבוק רילס, ולהבין איך לפצח אה, בעצם, איך להעביר את המסר ולפצח עם המוזיקאים, את איך להביא את הבן אדם מפלטפורמה אחת, אינסטגרם או טיק טוק או פייסבוק, אל תוך ספוטיפיי. ואיך בעצם לייצר, לייצר מצב שמערכת יחסים הזאת מזינה את עצמה כל הזמן. זאת אומרת שכל פעם שיוצא ריליס מסוים, הקהל הזה חוזר לצרוך את התוכן. אז אחד הדברים שאני מתעסק בו ביום-יום זה מה שנקרא משפיכים שיווקיים. אנחנו מתעסקים המון בקידום ממומן. כן, המודעות הסופר מעצבנות שכולכם רואים באינסטגרם זה אני כנראה. אה, אין מה לעשות. אבל בגדול אנחנו מתעסקים בשיווק של מוזיקאים ועוזרים להם להבין איך בעצם למצות מתוך השיווק הממומן, לראות למי יש אינטראקציה עם המודעות שלהם. ואיך בעצם להביא את אותו בן אדם ספציפי שהתעניין במודעה, איך למשוך אותו אחר כך לספוטיפיי ולייצר מצב שהוא נשאר והופך להיות חלק מהפן בייס של אותו אמן. זה תהליך שהוא מאוד מאוד דינמי, כל אחד יש לו חוקים שונים. אני כן מקטלג את זה לפי ז'אנרים ולפי סוגי תוכן שבאמת אנשים אוהבים לייצר לסוגי קהל שונים. האמת לרוב יש לנו מצגת מאוד מתישה, אז אני חסכתי מכם היום את העניין הזה, תרצו לסלוח לי. אבל אם אנחנו מדברים ככה על ספוטיפיי ישראל, דרור ציג פה נתון מאוד מעניין, ש-1.8 מיליון משתמשים אמרת, נכון? שמתוכם כמה משלמים? 300,000, 400,000. יפה, אנחנו לא אוהבים לשלם, אנחנו קמצנים פה בארץ, אין מה לעשות. ברור, אני מדבר מתוך מה שאני יודע. אז ברמת העיקרון, המוזיקאים הישראלים נלחמים ממש על מקומות פרסום בתוך ספוטיפיי, ולאו דווקא ממש כמפרסמים בספוטיפיי, אלא מי ימשוך את הקהל מהסושל מידיה לספוטיפיי. ובעיניי כל התהליך הזה מתחיל כמובן מהאופן המוזיקלי, שחשוב לומר, כל אחד פה צריך לעבור תהליך עם עצמו ברמה של האישיות המוזיקלית שהוא מייצר לעצמו והסיגניצ'ר שהוא רוצה ליצור כלפי חוץ ואיזה נרטיב. ומתוך זה כל הנגזרת של איך הוא רוצה בעצם להביא את הקהלים האלה, מבחינה אה, ויזואלית, מבחינה קריאיטיבית, איתו לפלטפורמות הסטרימינג. עכשיו בארץ באמת יש לנו המון אנשים שמאזינים לסטרימינג וזה גדל גם עם הזמן וזה ימשיך לגדול, יש גם משתמשים באפל ניוזיק שזה גם כן פלטפורמה שהרבה אנשים אוהבים, היא פחות תומכת, אני אקרא לזה אלגוריתמית, באומנים שלה. בספוטיפיי יש המון המון פיצ'רים שמאפיירים לאומנים לגדול בצורה אורגנית בתוך הפלטפורמה. אז לדוגמה אם הצלחתם בעצם לייצר עכשיו קליפ טוב או איזה סינגל טוב או עם תוכן טוב שמצליח למשוך את הקהל מתוך פייסבוק ואינסטגרם, לספוטיפיי השלב הבא זה ברגע שהיוזר עובר לפלטפורמה של ספוטיפיי, הפלטפורמה בעצם מתחילה לעשות מעקב על כל תנועה שהוא עושה באותו פרופיל של אומן שהוא שומע את המוזיקה שלו. ואחד הדברים הכי חשובים פה בארץ, וזה מיסקונספצ'ן שיש ללא מעט מהאומנים כאן, זה לאו דווקא לייצר מצב שזה נראה שיש לכם המון האזנות, הרבה מספרים גדולים, אלא הדגס צריך להיות סביב הכמה שמעו מתוך השיר שלי, כמה אנשים באמת התעניינו בתוכן שלי, והאם אני באמת רלוונטי עבורם. כדי שאני אדע בעצם לא להדליק מדורה עכשיו של מלא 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 עיתונים שתעשה הרבה להבה ויראו שיש מספרים גדולים וביום שאני מפסיק לממן, אני נעלם. והאתגר הוא לשמר דווקא הקהל לטווח ארוך ובאש קטנה יחסית. ואם אנחנו מדברים פה קצת על תקציבים ממומנים וכמה כסף צריך לשים, עוד מיסקונספצ'ן, לא צריך להיות מיליונר בשביל הדבר הזה. אפשר להתחיל לעבוד עם תקציבים מאוד מאוד קטנים, 20 שקלים ביום, 30 שקלים ביום. זה כל מה שקשור לתחום של הקידום הממומן, כל הבוסטים שאתם רואים באינסטגרם, בטיקטוק גם יש את זה עכשיו. להתחיל משם בקטן, ובעצם מתוך הנתונים שאתם מקבלים מהקמפיינים, להבין מה הדרך הכי טובה להיות באינטראקציה עם הקהלים. עכשיו, האתגר הוא תמיד להישאר בתודעה, ואיך בעצם לעשות את זה, ואיך להשאיר את ההייפ הזה באוויר כל הזמן. אז אחד, מלא סינגלים, בעיניי. גם אם הוצאתם אלבום, אז להתחיל לפרוס את הסינגלים, ולאט לאט להבין איך אתם משמרים את הדבר הזה לאורך תקופה. ושתיים, שזה הכלי שהוא נגיש והוא חינמי לכולנו, זה עניין של התוכן. של איך לייצר את המצב הזה שהקהל בעצם בא לצרוך אותי, מבין, ורוצה להישאר לידי. אז זה ככה, זה בצורה מאוד מאוד כללית, וזהו, תודה. תודה רבה לשחר.